חג שמח לצופי ומאזיני יוטיוב באשר הם. שופינג אי-אל, חג הקניות הישראלי במרשתת ברקן ועימו מחרוזת שירי החג כמו... תודה לקניות! זזה מהשזלונג יומיים. ונתפס לי השריר באחוז, אך רכשתי סטילטו ב50%. באוזניי ניגון הפצפצים. פץ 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 פץ. איזה סיילים את מתה. אוסף לסל, אוסף לסל, אוסף לסל, אוסף לסל, אוסף פוזוקי, כל הלטוקי, אוסף סניקר, אורגינל, אייקטיקוס. וכמובן השלגר, הנה כזה תסכול, איפה החבילה שהזמנתי לחול? החבילה שלי קועה, כתבו במה. תודה ללהקות הזמר של שופינג אי-אל, חי הקניות הישראלי במרשתת, ביוזמת גוגל ואיסרקר. 11 או 12 בנובמבר, 48 שעות של טירוף קניות, במאות חנויות ישראליות מקובלות. צופים יקרים, תם ונשלם. רק נודה לכל האנשים היקרים באיגוד שבלעדיהם המשדר החגיגי שלנו לא היה חגיגי. לבמאי נועם מרגוזה, נדב התמונה, אליקים מרגוזה, אביב מרגוזה מהקטרינג, אבי מרגוזה, אביב מרגוזה שהוא אבא של אבי, חי מרגוזה, דגנית מרגוזה, וכמובן לחליסי מרגוזה, אם הדרקונים. עוד תודה קטנה לסיום, תודה לגרבי מרגוזה על הגרביים. חן חן, לילה טוב, תם ונשלם, זזתי.